לקדישו דמעת רדים ואתר ואתר. תהיה לנו נכון חינה וחינה ורחמים וחדם מרשמיה וערה. ואמרו אמן. יש נאמר רבה מצחיה, חיים וצבא, שואה, נחמה, גבורה, פרועה, גאולה, שמחה וכפרה. ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל. ואמרו אמן. כל עמו ישראל. ואמרו אמן. מי שברך לאבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור ויסור ויעזור את כל הקהל הקדוש הזה, בנים קטנים, והם ונשיהם, בניהם ותלמידיהם, כל השלבים. כזה העלמה יברך אתכם, וכי אסכום, ישמע בקוץ אתכם, אתה ביניכם, אהבה ואחווה, שלום ורעות, אדוני אלוהי אבותיכם. יוסיף עליכם ככם 1000 פעמים, יברך אתכם, כאשר יפתחכם, ויכתובכם האל, בספר חיים טובים, וכן ירצו ונאמר אמן.